ברצוני לפנות לראש הממשלה. אפשר שאלה? למה אח שלי נרצח? למה התעלמת מאיום המנהרות? למה שנים אתה אומר שתמוטט את חמאס ובפועל אפשרת העברת כספים אליהם? למה אמרת שאתה מר ביטחון ומעולם לא היינו פלשים יותר? למה אח שלי נרצח? למה במשך 5 ימים בכלל לא ידענו מה עלה בגורל אילן שלי? למה כל בני משפחתי צריכים לעבור עכשיו את התופת הרגשית הזאת? למה? למה הילדים שלי מתעוררים בבכי באמצע הלילה? למה הם יודעים בכלל מה זה נרצח על ידי מחבלים? למה אבא שלי מתקשר אליי כל שעה גולה כדי לוודא איפה אני ואיך אני מהשיבה לאוקטובר? למה אימא שלי מרוסקת ברסיסים? למה איבדתי את הוריי שכבר לא היו אותם אנשים? איך אנחנו, רבבות יתומים, הורים ואחים שכולים, עוברים עכשיו את הסיוט של החיים שלנו, ואף אחד לא בא לסייע לנו? למה אח שלי נרצח? איך מדינה שלמה הולכת להתכנס עכשיו לפוסט טראומה, ואתם מקצצים בתקציבי הבריאות והרווחה? איך שמשרדים מיותרים עדיין ממשיכים להתקיים? איך שרים בקואליציה שלך עוסקים גם עכשיו את הקופה הציבורית? איפה היית בשביל לעשות? מה עשית בזמן ש-1400 אזרחים נטבחו, נרצחו, נאנסו, נסרקו, נרצחו ועברו את כל הדברי הגיהנום? למה כולם כבר לקחו אחריות? ורק אתה לא מבין שאתה ראש הממשלה? אתה אשם, ואתה אחראי הראשון? וככה, שאלה אחרונה, ביבי, שאלה אחרונה כאחות שכולה לאח שכול, עצרת לרגע אחד לשאול את עצמך מה יוני היה אומר על כל זה? על איך ולאן אתה לוקח את המדינה שלנו? אתה כבר מבין איך יכתב הפרק עליך בהיסטוריה של ישראל? אתה כבר הפנמת שיחד עם ה-1400 אנשים שמתו, מת גם השלטון שלך? מדינת ישראל, כפי שהכרנו אותה עד היום, מתה? אתה מבין את זה? אתם מבינים שמדינת ישראל היום תיוולד מחדש?